התחרות הזאת היא תחרות שבעצם מביאה סטארט-אפים צעירים שעוסקים בתחום ה-AI, אנשים ומכונות. קיבלנו כ-80 סטארט-אפים, מתוכם בחרנו 11 סטארט-אפים שהגיעו אותנו מישראל לניו יורק. הסטארט-אפים האלה עכשיו עוברים תהליך של סינון שמתוכם בחצי הגמר. אנחנו בוחרים 5 סטארט-אפים שהם יגיעו לגמר, ומתוכם נבחר סטארט-אפ אחד שיקבל מאיתנו השקעת פרס של $1,000,000. היום ראינו פה הרבה סטארט-אפים, סטארט-אפים מקסימים שבעצם עושים שינויים בכל מיני דרכים. סטארט-אפים שעושים IVF יותר חכם, סטארט-אפים שפותרים את בעיית היתושים בעולם, סטארט-אפים שמאפשרים לעסקים להיות הרבה יותר אפקטיביים. יש לנו כמה קריטריונים. יש לנו את ה-team, שזה הצוות, ה-theme, שזה הנושא, הטכנולוגיה צריכה להיות פורצת דרך, וזה צריך לעשות אימפקט על העולם. זאת אומרת, בן אדם מן הרחוב שישמע מה הסטארט-אפ הזה עושה, הוא יבין ישר שזה הולך לשנות את העולם. I'm going in next. This is exciting, and I look forward to winning this competition or just having fun. This is the secret of everything. אנחנו נותנים לך לשאול שאלה בכל נושא בעולם ומחברים אותך עם מישהו רלוונטי לענות לך באמצעות AI מטורף שעושה את המאצ'ינג הזה כמו שצריך. אנחנו השקנו את האפליקציה בדצמבר האחרון, כרגע רק באייפון. אנחנו כבר עם 25,000 משתמשים רשומים שהאינגייג'מנט שלהם מטורף, מבלים 9 דקות ביום באפליקציה, אז זה מאוד לייבלי ומוזמנים להוריד, זה עובד טוב. החברה היא למעשה החברה היחידה שמתייגת כל פעולה ופעולה של משתמשים בצורה אוטומטית, מייצרת מזה איזשהן תובנות שהמטרה שלהם זה להעלות את הקונברז'ן ואת האנגייג'מנט של אותם משתמשים. למשל, אנחנו מסוגלים להציג תובנות כמו קשר בין צפייה בסרטון ספציפי בלנדינג פייג' ועלייה ברכישת מוצרים מקטגוריה מסוימת, בעוד שבכלים אחרים כיום אתה נדרש לעשות את זה באמצעות הרבה מאוד אנשים טכניים. אני חושבת שבראש ובראשונה מה שאנחנו מנסים להשיג זה קשר עם אנשים טובים בתעשייה. אני חושבת שיש להם הרבה חברות פורטפוליו שיש הרבה מאוד מה ללמוד מהם, כמו שראינו כבר בכנס. וכמובן שאם יצא מזה השקעה זה יכול להיות מאוד נחמד. Litigate is an AI-powered litigation. We empower lawyers with AI in every step of their case. It was great pleasure. Great judges, great competition, great event.